הפנינג, יום איכות הסביבה, באשכול פיס, רחוב השיטה בנשר. זה בחוץ. כאן יש משחקים, סולמות וחבלים. כאן יש משחק זיכרון. סוף סוף יש להם צל פה. אני עושה עכשיו וידאו. זה ראש העיר שנמצא כאן, סגנו ישי, סיוון. עכשיו אנחנו נכנסים פנימה, המקום הגדול, אשכול הפיס, תראו מה יש פה. כאן בגדים למחזור. יש לנו כאן בתי ספר שונים, ערימות של בגדים למחזור, גם פה. כאן יש משחקים, יש כאן עמדה של מועדון רוטרי. כל מיני מתקנים.